מה קרה פה עכשיו, מוניק? את מוכנה בבקשה לספר לנו מה היה? אתמול, ג'וני, אתמול... מעשה שהיה ככה היה. אתמול רוני התרברב בנסיעה שעכשיו שיש לו את ה-450, אני לא אצליח לעקוב אחריו. אמרתי לו, נראה. והיום מה שקרה זה שאני עליתי את העלייה. הוא, בניסיון הראשון שלו, לא הצליח, נפל בירידה. אמת. למה היא מספרת אבל את הסיפור מההתחלה? את הניסיון השני הוא לא הצליח, ואת הניסיון השלישי הוא לקח את הנתיב של הבנות. אמת. מצד ימין. אמת. זה מה שקרה, 450. ותצלם איזה קטנאי. כמה זה חכות לרוני הזה, עד שהוא בא? כן, עד שהרוני הזה עולה. עד שהוא מגיע, אגב, שעה אנחנו צריכים לחכות לו. וואי וואי, תראה איך הוא מוריד רגליים. מה זה? בושה, אוי לה בושה. מוניק, בואי תעלי לו את האופנוע, מוניק. איך עלית את זה, איך? אוי לבושה, רוני פרידמן, תראו אותו. כאילו, הצחוק הפך למציאות. מוניק עלתה את זה בלי להוריד רגל. האמת, יש פה מצד ימין יותר טוב. אבל אתה רואה את זה, חסוך. רוני, אתה מרשה לי לעלות, רוני נתקע במעלה? מה זה מרשה? זאת המציאות, חביבי. לא כמוכם, אני יצרתי לעזור לחבר. יאללה. יוני. בואו, תזיז מסתובב. תזיז, תן לו להסתובב שם, על השלח. רוני, אתה צריך עזרה? רוני צחק עליי, תודה. רוני, אנחנו נקרא לך מעכשיו פרידה. אוי. קום, קום, בדלג, נשמע, קום. הכבוד, הכבוד על המרצפה. יש פה בור. לא, אני לא יודע. יש לך כמה מילים לאומה. באתי לעזור. לא, באתי לעשות לך זופפנה. בוא נהרוג אותו.